לא, כי גם מה שאמרת עכשיו זה מחשבה. נכון. זה לא נכון. מה? רגע, אני מדבר איתו, בבקשה, רגע. אני מדבר איתו. אז תגיד לי מה זה נקרא מחשבה. מחשבה? מחשבה זה משהו ש... שאתה חושב עליו. יש הבדל בין חושב, יש הבדל בין מחשבה, מחשבה לבין חשיבה. וחשיבה זה אתה? חשיבה זה אני בהחלט. אוקיי, מחשבה זה לא אתה, חשיבה זה אתה. מה שאתה רוצה? מחשבה היא לא שלי, אני, מחשבה יכולה לבוא אליי, אבל החשיבה שלי יכולה להסתכל עליו. ולפי מה אתה חושב? ולדעת. ולפי מה החשיבה? זה לא לפי מה שנולדתי, זה דבר ראשוני. רגע, אתה שולט בחשיבה שלך. בחשיבה שלי? אתה מחליט איך לחשוב. החשיבה שלי אינטליגנטית. אתה אבל מחליט איך לחשוב. החשיבה שלי אינטליגנטית. סבבה, אבל אתה מחליט. אני חושב בהתאם למה שנקבע לי מיום שנולדתי. סבבה. לפי ה-IQ שיש לי או משהו לפי הדימוי שלי. מעבר לזה לא... רגע, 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 לא משנה. לא, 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 לא נכון, זה חשיבה. תלמד. זה חשיבה בכלל. מה אתה מבלבל את המוח? חשיבה. עכשיו תקשיב, אם אתה רוצה לצאת למסיבה, מה זה נקרא, מחשבה או חשיבה? זה כבר מחשבה. אבל אני יכול להיות, יש מחשבה, עכשיו אני רוצה לצאת. אוקיי? אני רוצה ללמוד. מי מחליט בסוף מה תעשה, המחשבה או החשיבה? החשיבה. יפה, החשיבה היא בשליטתך? לא, כי ככה נולדת, נכון? לא, החשיבה, אבל המחשבה... לא, בוא תצמד, אמרנו להצמד. החשיבה היא בשליטתך או לא? אמרת, היא לפי ה-DNA שלי. היא בשליטתי, אבל היא גם לא בשליטתי. אה, אתה בתי... רגע, אני אין לך מה... אז היא גם בשליטתי וגם לא בשליטתי. מה זה בשליטתי? מה זה בשליטתי? הרי אתה אומר שאתה בן אדם משוחרר, נכון? לא. אתה הגעת ל... מה זה הערה? לא הגעתי, עזוב אותי. לא משנה, עזוב, אני אומר... לא, שכח, אין הערה. לא, אין הערה. אני ממשיך בקו שלי. לא, תסביר לי לגבי חשיבה. אני אומר, מה זה משוחרר? אני יכול להיות משוחרר מהאני שלי. רגע, רק תעשה לי טובה שנייה, בוא נתמקד. אמרנו, חשיבה היא בשליטתך ולא בשליטתך. תסביר לי מה זה אומר. מה זה אומר? מה הכוונה זה בשליטתי ולא בשליטתי? זה אומר שאני לא בחרתי להיוולד לפה ולא בחרתי להיות... להיות קיים או לא להיות קיים. זה אומר שלא שאלו אותי. זה העניין, שאם אני מגיע לרצון הכי הכי הכי, אם אני מגיע לאחד שלי, אין לי בחירה בו, הוא האחד שלי. אוקיי. זה הכל, אז זה גם בלי בחירה. אבל אני לא בחרתי אותו, אז זאת אומרת שאין לי גם בחירה בו. אז איפה יש לך בחירה? אין לי בחירה למעשה בשום דבר. אז אתה לא בוחר את החשיבה? אני לא יכול לבחור את החשיבה שלי, אבל החשיבה שלי קורה. זאת אומרת, אני יכול להפריע לחשיבה שלי שהיא... ומי גורש? אבל כשאתה מפריע לחשיבה שלך... מה גורם לכך שתפריע לחשיבה? יש לך חשיבה עצמה, מפריע לעצמה. לא, זה כבר... אני חושב, זאת אומרת, כמו שאני מסתכל על הדברים... מה אתה חושב? שעכשיו אני חושב שיש לו חשיבה, הוא מפריע לחשיבה של עצמו. מי מפריע לחשיבה שלו? יש מחשבות. מי מפריע? המחשבות? תראה, קודם כל החשיבה מתבוננת במחשבות. נכון. אוקיי? אבל החשיבה עצמה אין לה בחירה. מה שנגזר, מה שתחשוב אתה חושב? כאילו החשיבה עצמה היא ה-IQ שלי, ואיך שאני אחשוב, זאת אומרת, שזה, זה לגמרי מולד. וכמו המים לא יכולים, המים לא יכולים לעלות למעלה, נכון? נכון, אני לא יכול. זה הטבע שלי. מה שאני יכול לעשות בטבע שלי, אני יכול לממש את הטבע שלי עד הסוף בפוטנציאל. ומי יחליט לך אם תממש או לא? קודם כל יש לי גם את האפשרות. מי נותן לך את האפשרות? כן, איך יש את האפשרות? עצם זה שאני יודע שיש, אנחנו חיים בו, תראה, בוא אני אגיד כזה דבר. אני עכשיו מה שאני מדבר, אני מדבר? כן. אוקיי. עכשיו, מה שאני אומר באיזשהו מובן... אבל מי גורם לך להגיד את זה? החשיבה שלך. לא משנה מה גורם לי להגיד את זה. אוקיי, אוקיי. החשיבה שלי גורמת לי. נכון. אוקיי, החשיבה שלי יכולה להיות עכשיו מוטעת או נכונה. זה לא משנה. אבל זה לא משנה, כי זה החשיבה שלך. זה החשיבה שלי. דרך אגב, בוא נחדד בשבילה מה שאתה אומר, רק שנבדיל מה ההבדל מחשיבה למחשבה. אתה אומר חשיבה פירושו צורת ההסתכלות, מחשבה פירושו הדבר שעליו אני מסתכל. חשיבה פירושו הדרך שבה אני חושב על המחשבות, נכון? המחשבות מופיעות אקראי, השאלה איך אני חושב עליהן. לא, כדי שנבין מה ההבדל לחשיבה למחשבה. החשיבה, החשיבה, אני אומר כדי שיהיה סדר, חשיבה פירושו הצורה שבה אני חושב על המחשבות שמופיעות לי בצורה אקראית. זה ההבדל בחשיבה למחשבה. נגיד, נכון. שולחן זה מחשבה, אבל איך אני חושב על השולחן זה חשיבה. נכון. בסדר, אוקיי. יאללה, סגר. אז הסוג של נתיחה. חכה, רגע, חכה, מי אמר, אולי זה בכלל אותו דבר, לא משנה. ההבדל בין חשיבה למחשבה הוא עצום.
זאת אומרת, רגע, בן, אדם, אוקיי. בן אדם שהוא, שיש לו מחשבות, הוא יודע תיאורטית. בן אדם שיש לו חשיבה, הוא יודע מעשית. לא, אבל כל בן אדם יש לו חשיבה. השאלה איזה חשיבה יש לו. השאלה באיזה רמת התפתחות. מה זה התפתחות? מי מחליט רגע, רגע, ומי מחליט לו איך הוא התפתח? התפתחות זה אומר, מה שאתה עושה... רגע, אני לא שאלתי מה זה התפתחות. הוא, תקשיב, הוא לא מפותח, אין לו חשיבה, הוא לא יודע מה זה התפתחות. אני שואל, לא, בלי שמות, תקשיב, אני שואל שאלה אחרת. אני שואל, מי מחליט אם החשיבה תתפתח או לא? אם החשיבה נולדה מפותחת, היא מפותחת, אתה לא יכול, אתה יכול להתפתח יותר מהר? לא, כי החשיבה עצמה, אם אני אשפוך את המים, יכולים לגרום לעצם להגיע יותר מהר לרצפה? לא, זה החור, זה הטבע שלו. יש את החשיבה, ככה זה החשיבה. החשיבה זה, בוא נגיד שזה מים שיכולים להרבות את עצמם. הם לא יכולים, אין כזה אפשרות. מה? כן, מה? אתה בתור ילד נולד, נכון? יש לך סוג חשיבה מסוים, סוג IQ מסוים. נכון. בהתאם למה שמזינים אותך, אתה יכול להתפתח... לא, מזינים אותי במחשבות. החשיבה לא מתפתחת, לפי מה שאמרת. לא פרבלם, אבל אפשר גם לפתח את החשיבה. אי אפשר. בוודאי שאפשר. מי אחראי אם החשיבה תתפתח או לא? רגע, ומי החליט לה אם היא תתפתח או לא? ברגע שהרגש שלך, בוא נהיה, תגיד לי אם אתה מסכים. תן דוגמה, איך מפתחים את החשיבה? ברגע, קודם כל איך מפתחים את החשיבה? כן. אני חושב שחשיבה קודם כל קשורה יותר לעידוי הרגשות והמחשבות. יפה, ומי החליט אם תאמן בה? אם אתה מעדד את הרגשות, מה אכפת לך? כמו שאומר, הוא אומר אותו חשיבה. מה זה משנה? לא, כי זה משנה. מה שאתה רוצה שהוא יענה לך? מה זה משנה? אני אומר את זה לא משנה, לא, מה זה משנה? לא, בסדר, לא. אני צריך להפיק את השכל יותר. אתה לא צריך להפיק את השכל. סתם, לא משנה, די, בוא נפשוט את השכל. תנסה, אחר כך תקשיב לזה. אחר כך תקשיב לזה ותנסה להבין בדיוק את המקרים האלה שאתה אמרת ככה ואני אמרתי אחרת, בוא תנסה להבין את ההיגיון ולמה אני העדפתי לשאול ככה ואתה אחרת. אני לא מנסה, אני שואל משהו אחר. תתבונן. כן. מה השאלה? אז אני רגע, תן לי לזכר. אוקיי. אמרנו ככה, לפתח, תראה, בוא, תקשיב, בוא נחזור להתחלה, להתחלה, להתחלה. המשפט הראשון שאמרת, אמרת בן אדם צריך ללכת עם המחשבה שלו. אני לא אומר עם המחשבה שלו. מה אמרת בהתחלה? תקשיב, בוא ניקח את כל מה שאמרת עכשיו ממך. בוא נתחיל, מה... אני אתן לך דוגמה. מה אמרת בהתחלה? אני הולך פה, יש מצב בתכלס, האמיתיות שלי אומרת לי לגשת להגיד לך שלום, אוקיי? הלאה, נליאת. אפשר להגיד את השם אליאת? לא, הוא אנונימי. עכשיו שלום. עכשיו אני יכול לבוא להגיד לך שלום, או שאני יכול עכשיו לשחק לעצמי קודם כל במוח, לא ללכת על הזבנג הראשון שעלה לי מהלב, ללכת אליך ישר, לא ללכת ישר. ומי מחליף? ומי מחליפים? רגע, רגע, יש לי שאלה, רגע, תעצור. בוא ננתח את זה. אתה עובר ליד בן אדם? מה זה מה שאני חושב? אתה עובר ליד בן אדם, עובר אתך מחשבה, בוא נגיד לו שלום. לא מחשבה. מה עוברת? עובר לי רצון. רצון. מה זה רצון? רצון אני... רצון? זה, יש מושג כזה, יש רצון, יש חשיבה, יש מחשבה ויש רצון. תראה. עכשיו בסך מול אחד לנהר כולה. תראה. רצון זה כבר משהו... זה מחשבה או חשיבה? זה שלך או לא שזה את תקשיב. אמרנו חשיבה זה אתה, מחשבה זה לא אתה. רגע, בוא נלך בהיגיון. חשיבה זה אתה. מחשבה זה לא אתה. איך, עוד הפעם? אמרת, חשיבה זה אתה. חשיבה זה אני. מחשבה זה לא אתה. ורצון, ורצון. רצון? אתה יודע למה זה אוקיי? תענה לי למה שאני שואל, ורצון זה אתה. ורצון זה אתה או לא אתה? זה גם אני וגם לא אני. הפעם התחלנו, ואיפה הוא? רגע, רגע, בוא נעצור, מה זאת אומרת? אל תגיד לי למה, תסביר לי מה הכוונה. לא אכפת לי למה, תסביר לי מה הכוונה. קודם כל, בוא נעשה את ההבדל בין סוגי הרצונות. יש רצון שהוא אני, שהוא הרצון הראשון. שנייה, שנייה, אז רגע, אז רצון או שהוא אתה או שהוא לא אתה, זה לא גם רגע. שנייה, בוא נעשה סדר בעניינים. אתה אומר שיש מחשבות שלהם אתה עושה היפוכים. המחשבות אתה יכול להסתכל עליהם, בן אדם בשפה שלו, להגיד זה גם הרצונות שלי, המחשבות שלי. נכון. יפה. אני לא מדבר על רצון מהסוג של מחשבה. אני מדבר על רצון, זאת אומרת, משהו שהוא עולה בך ספונטני מהלב. אני מדבר על זה. שהוא אתה. אוקיי. שהוא אני, כן, והוא גם לא אני. למה הוא אני? אוקיי, למה הוא לא אני? למה הוא אני? הוא אני כי הוא יוצא ממני. למה הוא לא אני? כי אני לא אחראי אליו. מתי הוא יבוא או לא? אני ספונטני ואמיתי. שאני אמיתי, אני לא יודע מה האמת עכשיו תביא. הוא אתה כי הוא יוצא ממך? והוא לא אתה? אני לא אחראי אליו. אני לא אחראי אליו. כי אתה לא עד כאן, הבנו. עד כאן, רגע, רגע, שנייה. רגע. הוא אני. אתה לא מכיר. אני אין לי שום דבר שהוא אני. מה? אתה הולך ברחוב,
בא לך רצון, תגיד לה הוא שלום. עכשיו, זה גם אתה, כי זה בא ממך, וזה גם לא אתה, כי לא אתה בחרת, זה עבורך, זה בא, זה פשוט עלה, עד כאן הבנו. אז פתאום בא לך מחשבה שהוא אומר, עכשיו בוא ניכנס לסרט. כן, ואז בא מחשבה שהוא אומר, אל תגיד לו שלום, בוא תעשה כאילו ראית אותו ואל תגיד. יפה, בוא ניכנס לסרט. כן. למה עכשיו הסרט אומר לך, אל תגיד לו שלום. רגע, מה זה, זה רצון, וזה שאומר לך, אל תגיד לו שלום. זה מה שמונע ממך לחיות את החיים, לחוות את החיים. רגע, תעצור, בוא נלך, בוא נעשה מסודר. הלכת ברחוב, ראית מישהו, התעורר בך רצון, בוא תגיד לו שלום. עכשיו הרצון הוא גם אתה, כי זה בא מתוכך, הוא גם לא אתה, כי לא אמרת לו בוא, הוא בא. הוא בא. יפה. עכשיו אז פתאום בא לך משהו נוסף, אני לא אמרתי שזה לא נוסף, ואז פתאום בא לך אחד נוסף, שאמר לך, אל תגיד לו שלום. עכשיו זה שבא לך נוסף, מי הוא? רצון, מחשבה, מי הוא? הוא, אפשר להגיד שהוא סוג של אני, מה הוא לפני כן? הוא רצון חשיבה ומחשבה. מה הוא? תראה, אמרנו כזה דבר. אם הוא סדרתי, בוא נגיד... מה זה סדרתי? עכשיו, אל צבח אותי, הלכתי ברחוב. לא, הכוונה היא תנסה לענות לי. אני אגיד לך, המחשבה שבאה לך, היא באה לך בצורות סדרתיות. רגע, לא, אבל שאלתי שאלה ספציפית. שאלה מאוד ספציפית. הלכתי ברחוב, ראיתי... עלה בי רצון, תגיד לו שלום. אה, משיפז, אין סליחה. עלה בי רצון, תגיד לו שלום. נכון. יפה. עכשיו, אתה אומר שתגיד לו שלום, זה רצון, שהוא גם אני בא מתוכי, והוא גם לא אני, כי הוא לא באמת אני, כי אני כלום, וזה לא שלי בכלל, וזה בא מעצמו, וכו'. פשוט בא, נכון. יפה, הוא פשוט בא. ואז פתאום, פשוט בא, שלמה. סבבה, ואז פתאום בא עוד אחד שאמר לי, אל תגיד לו שלום. והוא מי הוא? הוא רצון? הוא מחשבה? הוא מה הוא? הוא מוחי שבא להגן עליי. אבל הוא, האם, יש לי שאלה, האם הדבר הזה שאמר לי, אל תגיד לו שלום. זה רלוונטי? כן, הכי רלוונטי לי. האם הוא שאמר לי, אל תגיד לו שלום, האם הוא רצון או לא? הוא שייך למשפחת הרצונות או לא? היה אחד שאמר לי, תגיד לו שלום. אמרת, זה שאמר לך, תגיד לו שלום, זה רצון, שהוא גם אתה וגם לא אתה. זה הבנתי. הוא רצון. סבבה, וזה שאמר לי, אל תגיד לו שלום, מה רצון? מה שאמר, הקטנצ'יק הזה הוא גם כרצון. השאלה... גם הוא שאמר לי, רגע, שב, בעצם. זה שלא רוצה להגיד. גם הוא שאמר לי, אל תגיד לו שלום, גם הוא רצון. הוא גם כן רצון. יפה, עכשיו רגע, אחרי חלקי, עכשיו הרצון הראשון הוא אני, אמרת, הוא גם אני כי הוא בא ממני, והוא גם לא אני כי הוא בא מעצמו. נכון. אבל הרצון השני שאמר לי, אל תגיד לו שלום, הוא אני, הוא בא גם ממני, אז מאיפה הוא בא? והוא אני הזמנתי אותו, גם לא. אז מה הוא שונה מהראשון? הוא התנתק. מה הוא שונה מהראשון? הוא בא ממני, לא? אז מאיפה הוא בא? רגע, יש לי שאלה, הוא בא ממני? השני בא ממני? השני ממך, אבל הוא לא אתה. והראשון, גם בא ממני והוא לא אני. הוא הראשון ממך, זאת אומרת הוא אתה. מה הוא, למה הוא יותר, למה זה יותר אני מזה? אחד אמר לי תגיד לו שלום, אחד אמר לי אל תגיד לו שלום. תסביר. ניקח לדוגמה את ההיכרות שלי עם מספר 2. לא, תן לי דוגמה, אמרת להגיד לבינם שלום, לא, תן לי, לא, תן לי דוגמה במקרה ספציפי. בא לך מחשבה, תגיד לו שלום, לא, סליחה מחשבה. בא לך רצון, תגיד לו שלום, ואחרי חצי שנייה, שלוש שניות, 20 שניות, אל תגיד לו שלום. קודם כל, יכול להיות שיש בן אדם שהוא מוצא חן בעיניך, אוקיי? יש לך רגשות טובים כלפיו. רגע, קודם כל שנייה, על מה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים על בן אדם שרצית להגיד לו שלום, ואז פתאום רצית לא להגיד לו שלום. אתה חושב שיש הבדל בין הרצון הזה לרצון הזה, שזה יותר אתה וזה פחות אתה? אתה חושב, הראשון שאמר תגיד לו שלום הוא אתה, והשני שאמר תגיד לו שלום הוא פחות אתה? כן, לא. אתה חושב שהוא פחות אתה? אתה יכול להגיד שהם שווים. אני אשאל לך שאלה הפוכה. אני רוצה לחדד את השאלה. אם נגיד עברתי ברחוב וראיתי מישהו, אמרתי לא רוצה להגיד לו שלום. ואז פתאום בא לי, אני רוצה להגיד לו שלום. אז מי האמיתי? מי יותר אמיתי? איך אני אדע למי להקשיב? שני בואו מתוכי, לא הוא בא לי, תגיד לו, בא לי, אל תגיד לו. אם אתה שואל אותי, אני שואל אותך. תלך עם רצון אחד עד הסוף. איך אני יודע עם מי ללכת אבל? תשתלה את התוצאה. אבל איך אני אראה את התוצאה? אני פה, אם אני אגיד לו שלום, יהיה לי... אני אגיד לך, אז אני אגיד לך כבר מה התוצאה. אם אני אגיד לו שלום, יש בזה יתרונות וחסרונות. אם אני לא אגיד לו שלום, במה זה יש יתרונות וחסרונות.
יש, נכון, יש יתרונות וחסרונות, אבל בסופו של דבר, בן אדם צריך להיות איפה שנוח לו. אבל אני לא יודע איפה נוח לי, בשניהם לא נוח לי יחסי, ובשניהם נוח לי יחסי, בשניהם יש יתרונות, בשניהם יש חסרונות. אתה צריך לראות איפה נוח לך יותר. אבל אני לא יודע להחליט איפה נוח לי יותר, כי שניהם יש בהם יתרונות, בשניהם יש חסרונות. אתה יודע אם להחליט אם להכניס את האצבע לחור של החשמל או לא? כן. למה אתה יודע? לא משנה עכשיו למה. למה? עליך, אז אני לא משנה, אני לא מחליט. אין עליי, כי אני גם יודע למה לא, כי אני פעם אחת הכנסתי, אני לא ידעתי, היה יתרון. כן, ולמה לא? והכנסתי, ראיתי את התוצאה, קיבלתי זרם, לא הייתי מליאות. ולמה לא? כי אתה לא רואה את היתרונות שיש בלמות. סבב, נכון, אני... בסדר, בסדר. בוא נגיד לך מה, בוא נגיד לך למה. אם היית רואה את היתרונות של בלמות, תחשוב, אני אסתדר. לא, לא, לא. דרך אגב, בתא של אסירים שלא רוצים שהם יתאבדו, לא רק מוצאים את השקעים, גם עושים שהקיר שלא תוכל לדפוק בו את הראש. זה שגם לדפוק את הראש, שלא נהוד. עכשיו בוא אני אגיד לך, אני יודע, אני אגיד לך למה אני לא ממהר למה. אני לא ממהר למה. אתה יודע למה? אוקיי, למה? כי אני אמור. אז מה? ואני מניח יום, ונקרא, רגע. אבל כל רגע הוא אומר. אתה לא ממהר למות. לא, בסוף את התיאוריות. רגע, תקשיב, לא משנה. אבל הוא כן ממהר לחיות למות. אבל הוא כן ממהר לחיות. אבל עברתם נושא עכשיו, עברתם נושא. אני לא ממהר למות. אני רוצה להגיד לך משהו. לא משנה, אני רוצה להגיד משהו. אני רוצה להגיד משהו אחר. תקשיב, אני מנסה להגיד משהו אחר. ללכת עם עצמך עד הסוף, זה רעיון מעניין. לכיוון. אפילו אני, הרבה פעמים כתבתי, תבדוק מה האמת שלך, ותלך איתה עד הסוף. אבל עד הסוף. זאת אומרת, שאם לדוגמה החלטת שאתה לא מפחד למות, אז יותר אתה לא מפחד למות בכלל. אם החלטת שאתה כן מפחד למות, אז מעכשיו אתה מפחד למות, ואתה לא עושה שום דבר שיגרום לך למות. לך על זה עד הסוף. אבל אני רוצה להגיד משהו, יש בזה בעייתיות. כי גם מחשבה שאומרת לך, תעשה, וגם מחשבה שאומרת לך, אל תעשה, הם משכנעות באותו מידה. עכשיו, מה אתה אומר? אתה אומר... אכן, אני אומר... מה אתה אומר? אתה אומר, תבדוק מה משכנע אותך יותר. לא, אז אני אומר כזה דבר. תקשיב למחשבה הראשונית. אבל למה לא להקשיב לשנייה? אני אגיד לך. כן. קודם כל, כי רק על ידי מעשים אנחנו לומדים. גם על ידי שאנחנו עושים את השנייה אנחנו לומדים. כן, אבל קודם כל רק על ידי מעשים. תראה, המחשבה הראשונה אמרה לי תגיד לו שלום. השנייה אמרה לי אל תגיד לו שלום. אוקיי, בוא נגיד כזה. למי להקשיב? לראשונה? בוא נחדש. אני שואל שאלה ספציפי. הראשון אמר לי תגיד לו שלום. בוא אני אענה לך. כן, למי להקשיב? כן. תקשיב למחשבה שלא באה לך לעתים קרובות. מה שבא לך כל הזמן לעתים קרובות ומונע ממך לעשות את המהלך החדש, אל תקשיב לו. כל פעם שיש מהלך חדש, תקשיב לו. ואיך אני יודע אם זה לעתים קרובות או לא? רגע, ואיך אני יודע? עכשיו פגשתי מישהו ברחוב. אמר לי, תגיד לו שלום, אל תגיד לו. אתה תראה, אם זה מחשבה שבאה לך באופן... פגשתי אותו פעם בשנה, מה לעתים קרובות? לא פרובלם פעם בשנה. אני אומר, אתה תראה, אם יש מחשבות שהן באות לך כל הזמן, והן אלו שמדכאות אותך, אל תקשיב. אבל כל המחשבות מדכאות אותי. אחרת הייתי כבר בוחר איזה מחשבה, אני אחז בה. נכון, אבל יש מחשבות שהן ברגעים מסוימים באות לך. יש לך שתי אופציות עכשיו, יש לך כיוון דרכים. אני אומר כל פעם, אם יש לך שתי אופציות ובדרך הזאת כבר הלכת, תמיד אפשר להגיד לא להגיד שלום, נכון? לא, לא נכון, לא נכון, כי אם כבר אמרת לו שלום, אז הוא כבר יודע שראית אותו. שוב, אתה לא יכול להגיד למה. תכנס איתי עוד פעם, תמיד אני יכול להיכנס למחילה הרגילה שלי, להיות בבית, לא לעשות כלום, להיות בדיקי, נכון? אתה גם תמיד יכול גם לצאת. יפה, אבל אנחנו אף פעם...